תגיד כספי, אנחנו מדברים וזה, אבל מה קורה עם הסטודנטים שלנו? בוא'נה, הסטודנטים פה פריירים, יושבים במעבדות כל היום, מכינים את הפרויקט בטאפי, כולו 10 נקודות. די, שיעזבו את זה כבר. זה המזוכיזם שלהם, זה היתרון הכי גדול שלהם, ושלנו. תשמע, יש להם מסיבה בדנקיס, והסטודנטים האלה יושבים וכותבים, שיצאו לבלות קצת. אתה יודע מה? אתה צודק, תן לי לטפל בזה. מספיק עם העבודה הזאת כבר, עזוב את הכל, יש מסיבה. יאללה, מסיבה! מסיבה! כל העבודות האלה אתה בודק עד הערב, יא חביבי. לא, זה בכלל טוב לי. לא מעניין אותי עד הערב זה גם... בוא'נה, זה מלא עמודים. זה לא פייר, מה, אני גם רוצה מסיבה, לא מגיע לי?